הרב ברוך פרנק שליט"א, אשריכם קהל קדוש ונכבד, מוקירי זכרו של אחד מדמויות ההוד של העיר אשדוד, שבאמת פעל. ואם היום אשדוד, כפי שאמר הרב, נחשבת כאחת הערים הגדולות מבחינת האוכלוסייה החרדית, לרב מימון יש חלק גדול ונכבד. הוא הטביע את חותמו כאן בעיר במסירות נפש, תרתי משמע, עם כל המובנים שבכך. למי שהיה קרוב אליו וראה אותו מקרוב, יש כאן הרבה מרואי מהדמויות שבאמת ליוו אותו מתחילת הדרך שלהם ועד בכלל. אנחנו כעת נשמע דברים מפי הרב הגאון, ידידי ורעי, הגאון הגדול, רב אבנר עמר שליט"א, בבקשה. ברשות הרב הגאון הרב ברוך פרנק, יש לנו הרבה הכרת הטוב לאח ברוך פרנק מהרבה זוויות, אבל אחד מהזוויות, פעם זה היה דבר לא מצוי, הוא הדריך אותי לחתונה. זה נראה שאולי זה המציאות, אז יש לו הרבה זכויות. ברשות ידידי ורעים שכבר ימים, היום עברתי ליד עוצם, חזרתי מנאות חובב, אני הרב שם עכשיו. כן, אז מוניתי לרב של נאות חובב, אז בדרך עברתי ליד עוצם, אז עברתי, זוכה עמי מקדם, חוץ מאשדוד גם שם. ציבור יקר ונפלא, רובם ידידים שלי, וישר כוח רבי מרדכי הכהן. ב-30 ביקש ממני, אני כבר לא באשדוד, ביקש שנגיע ונבצר ממני. כשהוא התקשר לפני שבועיים, הוא אמר לי, תרבו, אתם מיד, אמרתי לו מיד, כן, בעזרת השם, נגיע, והגענו לסייעתא דשמיא. אני את רבי מימון הכרתי היטב. עזוב שהיינו שכנים באברמסקי, שזה שלב אחד. אבל הייתי ראש כולל אצלו שנתיים, נתתי שיעורים בערב שם, גם כן. אבל מעבר לזה, עכשיו דיברנו המון. חבל שלא נתנו לו לממש את החזון שלו. אבל גם שהוא לא מימש את החזון, מה שהוא עשה, אי אפשר לתאר מורד ועבודה. אמרו פה שיש הכרת הטוב, אבל זה אי אפשר לדעת. היהודי הזה יום ולילה, מי שזוכר, הסתובב באזור התעשייה ערפי, הסתובב באזור התעשייה מעסק לעסק, ישב עם זה, יושב איתו, חזק אותם, תבואו והכל. היום אנחנו, זה עולם אחר אשדוד, אבל אז הרב סעדיה דרעי, מה הוא היה? הוא היה בנמל, בלגניסט, הוא היה עושה הפיכות, תפס אותו, הפך אותו, הדביק לו זקן, שם לו כובע, שם לו חליפה, יאללה. חנניה דדון, אין לו שם אחר אז, הוא היה סגן אלוף, הוא היה מפקד אג"א פה באשדוד, מי שזוכר. היה פעם אג"א. והוא היה גבוה וחסון, מחזיק מעצמו, ורבי מימון נמוך ככה, עשה לו 2 סלטות והביא אותו, עם כל הגובה שלו, הכל, הביא אותו. מי שזוכר, דוד פרץ, מלך השוק. כשהביא אותו וחזר בתשובה, הוא היה גבוה יותר ממני, הוא היה רחב פעמיים ממני, ופתאום הוא רואה את עצמו באוויר. הוא אמר לי, תורידו אותי, אני רוצה לדעת מי זה הגיבור הזה שיכול להרים אותי. ומי זה היה? חיים פוקס. מוריי ורבותיי, הרים אותה, הייתה התלהבות נוראה שהוא בא וחזר.
רבותיי, גם שופט של הספרים, מאיר בן הרוש, הוא לא הספר, היום כל אברך ספר, פותח איזה קובייה ומתחיל לקבל. לפחות תיקח מחיר לפי התספורת, 20 שקל, לא לוקח לפי השוק. אבל הוא היה מקצוען, אנשים היו מחכים בתור, הוא היה גם שופט, לא ידעתי אני שיש שופט בספרים. הוא לימד אותי, מאיר בן הרוש. וכל אלה היו באים ערב לישיבת בישיבי חיים, וביום ורבי מימון מסתובב איתם וכולי. ולצוד אותם. הרב קרשטיין, מורי ורבי, זכר צדיק וקדוש לברכה. ראש הישיבה. החזיק ממנו. הוא ראה את המהפכה שהוא עשה. והוא היה מגיע, מי שזוכר, פעם בשבוע לישיבת בישיבי חיים למסור שיעור. ורבי מלון היה לו דלת פתוחה אצל הרב קרשטיין. הרב קרשטיין גם דיבר איתי עליו כמה פעמים. ככה אני זוכר, תתקנו אותי. רבי מימון לא היה לו רכב. היום פותחים מוסד, דבר ראשון, רכב. נהג, עוזר, מנכ"ל, סמנכ"ל. רבי מימון היה הכל בכל מכל כל. המשרד שלו היה נראה מחסן. אמרתי רבי מימון, מה זה קצת? כל שקל שיש. עוד אברך, עוד משהו, לא עניין אותו. הוא היה בעל כישרון עצום. חוץ מהרטוריקה שהייתה בו גם. מי הצליח אז לעשות הילולה של אור החיים הקדוש עם 3,000 ו-4,000 איש כל שנה? לא באולם, לא בכלום. איפה? בחצר, מאחורה. והביא את הרב עובדיה יוסף כל פעם. לא פשוט. נכון, יזכר לטוב, רבי יוסף אוהבה של המאיר, הביא את הרב עובדיה יוסף כמה פעמים בתוך בית הכנסת שמה. נכון. אבל תשמעו למה. אבא שלי היה חבר בעמותה של רבי יוסף וואבה, הם היו ידידים. אז אני הרשיתי לעצמי לימים ככה, מכוח אבא, לפי כוח אב, ואמרתי לו, בא הרב, הוא סיפר לי, לימים ביררתי את זה שזה נכון. כשהרב עובדיה יוסף היה בגיל 26, 27, הלך להיות אב בית דין במצרים, לחמו נגדו. הרב יוסף כל ימיו זה מלחמות. למה? יש משהו לא בהלכה, לא עובר סדר היום. אנחנו, טוב, לא נורא, בוא נעשה ככה, לא יצחנו. אז הוא בא ומהפך להם דברים. מה, התווכחו איתו והכל. ורבי יוסף וואבה היה נשיא הקהילה במצרים. והוא תמך ברב עובדיה בחירוף נפש. נגד כל שאר, זה לא היה, בגלל כולם, לא, הוא לא, אמר אני איתך. זה היה קהילת אהבה ואחווה, וזה מה שעשו ברחוב הראשונים, שמאלה בסוף, רחוב הראשונים, יש שתי כיוונים, פעם לא היה שמות, אז הם עושים שתי רחובות על אחד. היום כל 50 מטר זה רחוב. ואז הרב עובדיה יוסף אמר, יש לי הכרת הטוב לרבי יוסף וואבה, אם הוא מבקש ממני לבוא, אני בא, תראו, גדול בתורה והכל, מה זה?
אגב, בנושא הזה אספר לכם עוד סיפור. היה אחד שבא עם אקדח לרב עובדיה במצרים, כי הוריד לו את הכשרות. הרב יוסף אמר לו,